נעסוק עכשיו בסוגיה מיהו הנישום בארנונה העירונית. קיימים שישה סוגים של נישומים בארנונה העירונית. אני אמנה אותם עכשיו ולאחר מכן נדון בכל סוג וסוג. וזו הרשימה. הנישום הראשון הוא הנישום אשר גם המחזיק וגם משתמש בנכס. הנישום השני הוא נישום שהוא מחזיק בנכס, אבל אינו משתמש בו והנכס הוא ריק. הנישום השלישי הוא נישום שהחזיק והשתמש בנכס, הפסיק להחזיק ולהשתמש, העביר את הנכס לסוחר, או כסוחר החזיר את הנכס לבעל הבית, ועכשיו הוא לא מחזיק ולא משתמש, אבל הוא לא הודיע לעירייה שהוא העביר את הנכס לסוחר או החזיר אותו לבעל הבית, ואז למרות שהוא לא המחזיק ולא המשתמש, הוא צריך לשלם ארנונה והוא נישום, ועל כך נדבר אחר כך. זהו הנישום השלישי. הנישום הרביעי הוא נישום שאינו מחזיק, אינו משתמש, הודיע לעירייה שהוא הזכיר את הנכס לדייר, הודיע במועד, ובכל זאת הוא הנישום, ומדובר בנישום שהזכיר לתקופה של פחות משנה. כאשר אנחנו מזכירים נכס לתקופה של פחות משנה, המזכיר נותר הנישום של הנכס. זהו הנישום הרביעי. הנישום החמישי זה אורח בבית מלון. אדם מגיע למלון, שוהה בו יום, יומיים, שבוע, חודש, הוא מחזיק בנכס, הוא משתמש בנכס, הוא אינו הנישום, אלא הבעלים של בית המלון הוא הנישום, ועל זה לא נפרט את הדיבור בהמשך. והנישום השישי והאחרון הוא דייר משנה, גם על זה לא נפרט את הדיבור בהמשך, והכוונה היא לאדם שסוחר חדר אחד מתוך נכס, והמזכיר שלו, זה שהזכיר לו את החדר בתוך דירתו, ממשיך להיות הנישום של כל הדירה. זו הגדרה ארכאית שרצוי לא להשתמש בה, לא לפנות אליה, לא להתייחס אליה, ומכל מקום היא קיימת בחוק, וכך יש בידינו שישה סוגי נישומים של הארנונה.